ישמר לך ושמור נפשך. ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. ואמרו רבותינו זכרונם לברכה, כל השוכח דבר אחד מתלמודו, עובר בשני לבין. יכול אפילו תקפה עליו משנתו, תלמוד לומר, ופן יסורו מלבביך, לא דיבר הכתוב אלא במי שיסירה מליבו על ידי שהוא בטל מן התורה ואינו הוגה בתמיד. אז יש לנו שני לבים על עניין שכחת התורה. זה מה שאמרו רבותינו במנחות, כל השוכח דבר אחד מתלמודו עובר בשני לבים. ואז שואלים, יכול אפילו תקפה עליו משנתו, לפעמים אדם חז ושלום בזמן זקנותו סובל משכחה, אז הוא שוכח, מתחיל לשכוח מסכן. אז גם בזה הוא עובר בשני לבים. הוא אומר, תלמוד לומר, אופן יסורו מלבביך. לא דיבר הכתוב אלא במי שיסירה מליבו. עד כאן זה דברי רבותינו. אבל איך, מה הכוונה יסירה מליבו? איך הוא יכול להסיר אותה מליבו? זה הרב מפרש לנו, על ידי שהוא בטל מן התורה ואינו הוגה בתמיד. זה שהוא בטל מן התורה, והתורה הולכת ומשתכחת ממנו יום אחרי יום, ולא הוגה בתמיד, אז זה גורם לו לשכוח את התורה. הרמב״ם כותב בדבר הזה, שאם אדם לומד כל הזמן, אפילו שהוא לא חוזר, לא חוזר כל הזמן על מה שהוא למד, אבל הוא אף פעם לא בטל מהתורה, הוא כל הזמן לומד, מתקדם ולומד ולומד, הוא אומר, זה גורם לו שלא ישכח את התורה במקומות אחרים. אבל יש שמפרשים שצריך לחזור גם על מה שלמד כל הזמן, לשנן את מה שלמד בדווקא, כדי לזכור את התורה. אומר לנו, אל תאמר בלבבך, בעדוף אדוני אלוהיך אותם מלפניך, לאמור בצדקתי הביאני אדוני לרשת את הארץ הזאת וגומר, לא בצדקתך וביושר לבביך. עוזרנו בזה שלא נדמה בנפשנו הצלחתנו וצדקתנו ויושר לבבנו, אבל נאמין ונדע עם לבבנו כי הצלחתנו מחסד העליון ורב טובו, כעניין שאמר יעקב אבינו עליו השלום, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. אז זה הפסוק הזה, אל תאמר בלבביך, בהדוף השם אלוקיך אותם מלפניך את האויבים, לאמור בצדקתי הביאני השם לרשת את הארץ הזאת. אומר לנו, אל תאמר את זה בצדקתי ואני זכאי לכך וכו', אלא לא בצדקתך וביושר לבביך. למה? זה כמו שאמרנו בפסוק שם בהמשך, זה בזכות אבות, זכות אבותינו הקדושים זכינו לארץ. שלא נחשוב שאנחנו צדיקים וישרי לבב, אלא כל מה שאנחנו מקבלים זה הצלחתנו בחסד עליון ורב טובו, שהקדוש ברוך הוא רוצה להטיב לנו ברחמיו הרבים ונתן לנו את הארץ. וזה מה שאמר יעקב אבינו עליו השלום, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. יעקב אבינו שקיבל את החסד, הוא לא אמר מגיע לי הניסים והנפלאות, הוא אמר קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, אני לא ראוי לזה. ככה אמר יעקב אבינו, שהוא רגל שלישית במרכבה, והוא עליו השלום, הוא עליו השלום בחיר האבות. הוא אמר, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, ללמדנו שאדם לא יתגאה ויחשוב, אני צדיק ומגיע לי. אף פעם אדם לא יחשוב ככה, תמיד יחשוב, הקדוש ברוך הוא אב הרחמים עושה לי לפנים משורת הדין. לא תנסו את אדוני אלוהיכם, עוזרנו בזה שלא יאמר אדם, הנסנה בעבודת הצדקה, יצליח השם דרכי ואבחן בכישרון המעשה עם כסף וזהב ירבה לי. והאיש הטוב לא נמצא בו רפיון הידיים, עם עמלו בחוכמה ודעת וכישרון המעשה, ולא צלחה דרכו בעניין קניין כספו ובשאר טובת חפצי הגוף. ואמרו רבותינו ז"ל, כי במצוות המעשרות בלבד הותרה הבחינה, שנאמר, הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, והיא טרף בביתי ובחנו נינה בזאת. ואמר שלמה עליו השלום, כבד את אדוני מהונך ומראשית כל תבואתך, וימלאו אסמך שבע ותירוש, יקוויך יפרוצו. מוסר אדוני בני אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו. פירוש, אם לא יהיה לך כן, תסכן את זה, תודה רבה. אם לא יהיה לך כן, להימלא אסמך סבא ותיתך מעונך ומראשית כל תבואתך לעבודת הצדקה, אבל יוחזוך ימי עוני, אל תימס מוסר השם, ודע כי גם זה לטובתך. כי את אשר יאהב השם יוכיח,
להטיבו באחריתו, להיות אמורת שכר העולם הזה ותחת כבודו, שכר אמת והטוב הצפון העומד לעד ולעולם. אז יש לנו כאן מצוות, יש לנו לב לא לנסות את השם יתברך. דוגמה, אדם נותן צדקה, אומר אני רוצה לבחון את השם יתברך, אם בזכות הצדקה שאני נותן יוחזר לי כסף. עושה ניסיונות. נותן 100 שקל צדקה, רוצה לראות איך הקדוש ברוך הוא נותן לו. כתוב זירו לצדקה וקיצרו לפי חסד. מה זה זירו לצדקה וקיצרו לפי חסד? שאדם זורע חיטה אחת, יוצא לו שיבולת שלמה. 100 חיטים, 100 שיבולים. אז כמה הוא מקבל? על כל שיבולת יש לו אולי איזה 30, 40. אז הוא מקבל פי 30, פי 40. אדם שזורע צדקה, שנותן צדקה, אז זה מצמיח לו פי כמה וכמה וכמה. פי כמה וכמה. זה קיצרו לפי חסד. אז אדם רוצה לעשות ניסיון. אומר, אני אנסה את הקדוש ברוך הוא. לוקח צדקה ונותן, מפזר, ואז הוא רוצה לראות איך יגיע עליו הרבה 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 צדקה כתוצאה מהמעשה שלו. זה אסור, זה אסור לעשות את זה. למה? אל תבחן את השם יתברך. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, יש לו עוד חשבונות גם, אל תבחן את השם יתברך. אבל רבותינו זכרונם לברכה במסכת תענית אמרו, רק במצווה אחת אפשר לבחון את השם יתברך, במצוות המעשרות. מה זה המעשרות? דוגמה, אתה מביא, אתה מעשר את הדבועה, את הדגן, את התירוש, את כל מה ש... ואז אתה מותר לך לעשר, ואז לראות, תראה איך יהיה לי ברכה בזה, זה מותר לך לעשות. למה? כי כתוב, הביאו את כל מעשר, המעשר את בית האוצר, ויתרף בביתי ובחנון הנה בזאת. הקדוש ברוך הוא יתיר לנו לבחון אותו בזאת. ושלמה המלך עליו השלום אמר, כבד את אדוני מהונך ומרשית כל תבואתך, וימלאו אשמך סבא ותירוש. יקוויך יפרוצו. אתה רואה שמה? שאתה מכבד את השם מהונך, שאתה מפריש, שאתה מעשרות, הקדוש ברוך הוא ייתן לך ברכה, וזה מותר לך לבחון את השם. מצד שני, אומר שלמה המלך בהמשך הפסוק, מוסר השם בני אל תימאס ואל תקוץ בתוכחתו. פירוש, אם אתה רואה שבאמת, אפילו שנתת את המעשרות, ואתה לא מוצא את הברכה הזאת, אל תחשוב שנסתרה אין ההשגחה ממך, אלא מוסר השם בני אל תימאס. היה לך סיבה לחפר, סיבה לחפר בעולם הזה כדי לרכוש עולם הבא. כי תאמר בלבביך, רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל להורישם, לא תירא מהם. כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עמרב ממך, לא תירא מהם. עוזרנו בזה שאם יראה האדם כי צרה כרובה, תהיה ישועת השם בלבבו ויבטח עליה. כי העניין שנאמר, אך קרוב ליראה וישעו, וכן כתוב מיד ותראי מאנוש ימות. אז זה שני המצוות הללו, כי תאמר בלבביך, רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל להורישם, לא תירא מהם. יש לנו שני מצוות, וגם כי תצא למלחמה, וראית סוס ורכב, ואמריו ממך, לא תירא מהם. שני המצוות הללו מזהירים אותנו, שאם אדם רואה צרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו, ויפתח עליה, כי העניין שנאמר אך קרוב ליראה וישעו. וכן כתוב מיד ותראי מאנוש ימות. הוא אומר, לפעמים, אתמול שמעתי שיחה של הרב בידרמן שליטה. הוא אומר, לפעמים אדם יש לו צרה, הוא לא מוצא מוצא, איך להינצל מהצרה. הוא סגור מכל הכיוונים, הוא לא יודע איך להינצל מזה. נחת עליו צרה כזאת שהוא לא יודע איך לברוח ממנה. אז הוא אומר, אל תנסה אפילו לברוח. אל תנסה, אל תחשוב עכשיו איך אני אברח. אל תנסה. מה תעשה? תאמין בישועת השם. הנה, זו צרה שאף אחד לא יכול להושיע. רק השם, תפתח בה השם יתברך. תרים את עיניך לקדוש ברוך הוא, ותפתח רק בו שהוא ימצא לך את הישועה ואת הפתרון לצרה הזאת. אז גם אותו דבר, אנחנו רואים פה במצווה הזאת, כי תצא למלחמה וכו'. אומר, לא תירא מהם. אומר לנו הרב, עוזרנו בזה שאם יראה האדם כצרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו ויפתח עליה. יפתח על השם יתברך. שנאמר, קרוב ליראה וישעו.
עוד אומר לנו הרב, לא תגורו מפני איש כי המשפט לאלוהים הוא. עוזרנו בזה להאמין שלא יקרנו נזק מצד המשפט, מצד משפט הצדק, כאשר לא נכיר בו פנים. כמו שאמרו רבותינו זיכרוננו וברכה, שלוחי מצווה אינם ניזוקים, לא בהליכתם ולא בחזרתם. וזהו פירוש, כי המשפט לאלוהים הוא שלא יבואכם נזק בסיבתו. אז הדיין לפעמים הוא שופט, יש אנשים אלימים, יש אנשים עזי פנים שהם אלימים, מאיימים ורוצים להזיק. אומר לנו הרב, המצווה שלנו לא לפחד מאף אחד, כי המשפט לאלוקים הוא. כמה מסופר על מרן רבנו עובדיה שבמצרים, במצרים הוא היה כמה בעיות של כשרות, והשוחט היה מחלל שבת, והיה אלים מאוד. והרב עמד בפרץ, עד כדי כך הוא ניסה להזיק לרב כמה פעמים, ניסה לשפוך עליו חומרים מסוכנים, והרב לא חט ממנו. וגם שהגיע לארץ וראה את השוחט, שהגיע לארץ, ראה את השוחט במשרה שלו, ישר דאג לפטר אותו ולהוציא אותו במשרה שלו. זה... לא תגורו מפני איש. הם לא חכמי ישראל מקיימים, לא פוחדים מאף אחד, פוחדים רק מהשם יתברך. למה? כי המשפט לאלוקים הוא, זה בידיים של יתברך. יתברך שמולד. ולפתוח בהשם ששלוחי מצווה אינם ניזוקים. עכשיו אומר לנו, לבלתי רום לבבו מאיך, אבל על מי הפסוק הזה? על המלך, על המלך. חוזרנו בזה, אבל אומר לנו הרב שחוץ מהמלך זה גם מצווה לכל אחד ואחד ממנו. חוזרנו בזה להסיר מנפשנו מידת הגאווה, שלא יתגאה הגדול על הקטן, ואפילו המלך לא ירום לבבו מאחיו, כי יסתרר עליהם גם יסתרר בהנהגותיו. החיו יהיה שפל רוח, והגאווה מן העבירות החמורות המאבדות ומחלות הנפש, שנאמר תועבת אדוני כל גבע לב. ומה יועיל קניין כספו ורוב עושרו וגנזה מרומיו, והנה אחרי כי נתעה ונאלך, גובעה תפארת גדולתו עמוקי משאול, ועל יתעלל חכם זולתי בעבודת השם יתברך וביראתו והביטחון בו ובאהבתו והידבקות בו, שנאמר הוא תהילתך והוא אלוהיך, ונאמר על יתהלל חכם בחוכמתו וגומר, כי אם בזאת יתהלל המתהלל להשכל וידוע אותי. אז כאן אומר לנו הרב, להסיר מנפשנו מידת הגאווה, לבלתי רום לבבו מאחיו, שלא יתגאה הגדול על הקטן, אפילו המלך לא יתגאה על עמו. ולמה? אומר לנו תועבת השם כל גבלב. אדם שמתגאה, אז הוא מאבד את הכל. השם ירחם. מה יועיל לאדם שיש לו את כל הקניינים בעולם, אם הוא שנוי בעיני השם? לכן אדם תמיד יהיה ענב. וכל, הוא אומר לנו גם מלך. מלך יכול להסתרר על העם, וחייב להסתרר על העם. שום תשים עליך מלך. יש מצווה למלך שהוא יהיה גבוה מהעם. ולמה? יש את המצווה הזאת לכבד את המלך, שיהיה מלכות. דין עדי מלכות, שיהיה מלכות. אבל רק בחיצוניות, לא בלב. כך אומר לנו הרב. המלך יתלבש בבגדי מלכות, יתנהג בהנהגה מלכותית, אבל בחיצוניות, לא בלב. כי אם חס ושלום אדם מגיע לגאוות הלב, אז הוא נהפך להיות תועבה. השם ירחם. חוץ מדבר אחד אומר לנו הרב, שאדם יכול להגביה את ליבו בעניין שזכה ליראת השם, לביטחון בהשם, לאהבת השם, להידבק בהשם, על זה ישמח האדם. זה הגאווה היחידה שאדם יכול לקחת לעצמו, שהוא זוכה להידבק בהשם. והגאווה הזאת ממה? מהכוח של השם יתברך. השם הלך גאות לבש. רק השם לובש גאווה. כי הוא לא נהג גדולה באמת. זה היחיד שהקדוש ברוך הוא היחיד שיכול ללבוש את הגאווה. נתון תיתן לו ולא ירא לבבך בתיתך לו. עוזרנו בזה להרחיק מנפשנו צרות העין ולהיותנו טובי עין. כי העניין שנאמר טוב עין הוא יבורך, ולא די במתנת היד עד אשר ניטע בנפשותנו מידת הנדיבות. על כן הזהיר ואמר ולא ירא לבבך אחר שאמר נתון תיתן לו. אז הנתון תיתן לו זה מצווה שאדם ירחיק מנפשו את צרות העין, והפוך שיהיה טוב עין, וטוב עין הוא יבורך. ולא די במתנת היד אשר ניטע בנפשותנו מידת הנדיבות. לכן אמר לא יירא לבבך אחר שאמר נתון תיתן לו. אז זה
כתוב גם לגבי, כי תאמר בלבבך, קרבה שנת השבע וכו', שעכשיו, הנה, עוד פחות משבוע וחצי בעזרת השם, כבר אנחנו בתוך ראש השנה. שבוע, פחות משבוע וחצי. אנחנו בעזרת השם בראש השנה. אז ושל מה? של מוצאי שבית. אז יש מצוות השמטת כספים, כן? מצוות השמטת כספים. אז צריך לעשות פרוסבול. מי שאלווה למישהו והוא רוצה לקחת את ההלוואה, הוא לא רוצה לוותר על זה, אז הוא צריך לעשות פרוסבול. כי אם הוא לא עושה פרוסבול, הוא בבעיה רצינית. כלומר, הוא יצטרך להשמיט את ההלוואה. לכן, עכשיו זה הזמן לעשות פרוסבול. בעזרת השם. ואתמול ראיתי קצת בפה ליועץ, הוא אומר שאדם נתון תיתן לו, זה מצווה לכאורה בצדקה וכולי, אבל אומר הרב שמה שאדם יגמול חסד בכל מה שהוא יכול. אדם נתן מילה טובה לחבר שלו, הוא גומל איתו חסד. נתן לו עצה טובה, גומל איתו חסד. הביא לו משהו שהיה רחוק מחבר שלו, שהוא היה צריך, הביא לו את זה, זה חסד. כל דבר אדם יכול לקיים מצוות החסד. לכן אומר הפה ליועץ, אדם לא יזלזל. כל דבר קטן זה מצוות חסד, אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, אתה משמח את השם יתברך. אומר אדם יחזיק בזה, יחזיק בזה. אומר לנו לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידיך. עוזרנו להסיר מנפשנו מידת האכזריות ולנטוע בה נטעי נאמנים, הם הרחמים והחסדים הנאמנים, כמו שכתוב והלכת בדרכיו ובעבור כי מן האפשר שלא יקפוץ את ידו ויכון את העני ולא מדרך רחמנות. העניין שנאמר ורחמי רשעים אכזרי. על כן כתוב לא תאמץ את לבבך, ועונס שאכזריות רב אמר, כאשר התבאר בשער אכזריות בעזרת האל. ואמרו רבותינו ז"ל, ונתן לך רחמים וריחמך, וירבך כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים, וכל שאינו מרחם על הבריות אין מרחמים עליו מן השמיים. אז זה לא תקפוץ את ידיך, זה כבר עזרה למה? להסיר מנפשנו מידת אכזריות ולנטוע בה נטעי נאמנים, שזה רחמים וחסדים הנאמנים, שאדם ירחם על הבריות. אתה שומע את המקרה, אתה רואה מקרה של בן אדם שצריך עזרה, אז אל תסתיר את לבך ממנו. תפתח את הלב שלך לעזור לו. וזה גם בכלל מצוות והלכת בדרכיו, ומצד שני כתוב ורחמי רשעים אכזרי, שלפעמים אדם מרחם אבל לא מדרך הרחמנות, כן, הוא עוזר לחבר שלו חס ושלום להגיע לדברים רעים, אז זה נקרא רחמי רשעים אכזרי. אדם שמרחם, שירחם בקשרות כמו שצריך, שיעזור לאדם כמו שצריך לעזור. ולא תחוס עיניך עליו ולא תחמול ולא תחסה עליו. עוזרנו בזה שלא לחמול ולרחם על המחטיאים והמכשילים בני אדם. ואמרו רבותינו ז"ל, כל הנעשה רחמני על האכזרים, לסוף נעשה אכזרי על הרחמנים. אז זה, לא תחוס עיניך עליו ולא תחמול ולא תכסה עליו, שמה זה המסיתים והמדיחים. כן, הפסוק הזה מדבר על המסית והמדיח, על עיר שמסיתה ומדיחה, אומר ודרשת היטב וכו' וכו'. ואז יש מצווה, להרוג את אותם אנשי העיר. ושם כתוב, ולא תחוס עיניך עליו, ולא תחמול עליו, ולא תחמול ולא תחסה עליו, על המסית והמדיח. למה? כי הוא מחטיא את הרבים. וכל מי שמרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים. כמה פעמים ראינו, שמענו גם בתקופת השואה, שהם היו מרחמים על בעלי חיים, אבל על בני אדם, על עם ישראל, היו אכזרים ביותר, ועל כלבים וחתולים היו מרחמים. איזה רחמים, איזה רחמי רשעים אכזר. כל המתאכזר על הרחמים, כל המרחם על האכזרים, סופו כל המרחם על האכזרי, סופו להתאכזר על הרחמנים. הרב יגיע.